כידוע לכם, LG מאוד משקיעה בגיימרים ובכלל בנושא הגיימינג, והשנה הגיימינג דשבורד, למעשה הסרגל המשחקים, הוא קיבל שדרוג. למעשה הסרגל הזה הוא מאוד נוח למי שמשחק, כי כל ההגדרות, כל הדברים למעשה נמצאים במקום אחד. אין צורך ללכת לטלוויזיה ולחפש את ההגדרות. כל מה שאנחנו רוצים נמצא על הסרגל הזה.